אני במוד של הריב. מה? למה? אז אני הולכת לשאול אותך שאלות, לראות אם אתה תענה עליהן נכון. שאלות על מה? אוקיי. האם אתה אוהב אותי כחברה שלך? הכי בעולם. תשובה לא נכונה. מה? אתה רוצה שאני אהיה אשתך? אוקיי. אוקיי. שאלה הבאה. כן. איזה חדר אתה הכי אוהב בבית? של מי? שלך. החדר שינה? לא, מה? ממש לא. אז מה? תשובה נכונה זה כל חדר שאני נמצאת בו. אוקיי. אתה ממשיך לטעות ואני ממשיכה להתעצבן. את באת מוכנה? אני באתי מוכנה. יש תשובה נכונה בכלל? אתה לא עונה אותם! אוקיי. התשובות הנכונות, אני נותנת לך אותם אוקיי. גם. תרגי. מעצבנית. תרגי. בחדר מלא בנות. אוקיי. אני לא יודע שזה הולך. האם היית בוחר בי? למה שאני אהיה בחדר מלא בנות? יפה מאוד. יודעת לתשובה? אני בחדר רק איתך. עכשיו מה, אם הייתי תולעת? אוי, לא זה עוד פעם, לא זה עוד פעם. בסדר, נו. עברתי את המבחן? נריב. מה, לא, שולם. טוב, בסדר. יש.